מזל טוב לחתן. איפה הוא יושב? אם כן, יש אשכנזים שמתפללים בנוסח אשכנז, כמו במרכז אירופה, בגרמניה וכולו, שלפני החופה אומרים על פי רוב בחזנות ברוך הבא, מי אדיר על הכל, מי ברוך על הכל, מי גדול על הכל, מי דגול על הכל, הוא יברך את החתן ואת הכלה. כלומר, לא להתבלבל, זה לא החתן שכביכול מקדש את הכלה, או הכלה את החתן, או מברך שבע ברכות, זה ריבונו של עולם. ריבונו של עולם סידר את ההוויה באופן מופלא. אי אפשר לתאר את הסדר, את ההרמוניה המופלאה שבעולם, שבעולמים, שבהיסטוריה של עולם. ואותו ריבונו של עולם הוא גם סידר שאיש ואישה יתחתנו ומתאימים ויהיו מאושרים. מי אדיר על הכל? גם מי ברוך על הכל. לא רק שהם מתחתנים, אלא יש בזה ברכה. ברכה ושמחה וחדווה. לא סתם דבר טכני כמו בעל חיים שמתחתנים, שגם זה נס ופלא. אבל פה יש ברכה. מי אדיר על הכל, מי ברוך על הכל, מי גדול על הכל. זה לא תלוי באדם, זה תלוי בריבונו של עולם. ואם אנשים רוצים שנישואיהם יצליחו, תיבנו באהבה ואחווה ושלום ורעות, הם צריכים ליישר את דרכיהם על פי ריבונו של עולם, מי דגול על הכל. דגול, דגל, זה הדגל שיש על הכל, זה הדגל של הנישואים. שאדם שמתחתן הוא חושב, איך אני אוכל, איך אנחנו נאכל יחד, שאנחנו נשואים, נוכל לעבוד את השם יותר טוב ממה שעבדנו כל אחד. ואז הוא יברך את החתן ואת הכלה. אם יהיה כל זה, כל הכרה, ברוך הבא, ברוך הבא, חתן, אם אתה תבין שמי אדיר על הכל, מי ברוך על הכל, מי גדול על הכל, מי גדול על הכל, אז השם יברך את החתן ואת הכלה. שזה פשר אחידה. למה יש נישואים שואלים על סרטון? ועכשיו יש פיוט. כאשר החתן מתקרב לחופה והכלה מתקרבת לחתן, אז החזן אומר פיוט: ברוכה הבאה. עד עכשיו זה ברוך הבא לחתן, עכשיו ברוכה הבאה לכלה, כי צועדת שני צעדים לקראת החתן כאשר הוא מתקרב לחופה. יהודי גרמני, הכל מסודר וזה. ומה הוא אומר? מי בן שיח שושן חוכים, אהבת כלה מסוס דודים,
הוא יברך את החתן ואת הכלה. הוא יברך את החתן ואת הכלה, הבנו. אהבת כלה מסוס דודים, חצי הבנו. מבן שיח שושן חוכים, לא הבנו בכלל. כן, אהבת כלה מסוס דודים. זה באמצע. אנחנו מבינים שהנישואים הם בנויים על אהבת הכלה. ואהבת הכלה הוא מסוס הדודים. הדודים זה הדוד, זה החתן. למה לא כתוב אהבת כלה מסוס דוד? כי זה צריך להתחרז עם החוכים. אם כן, עכשיו האושר של החתן, המסוס של החתן, זה לאהוב את הכלה. הוא לא אוהב את הכלה בשביל עצמו, כי זה נעים, כי היא יפה, היא נעימה, היא מרגשת, לא, אלא בשבילה. הוא משל בבחור שאמר לחברו, כל פעם שאני נפגש עם בחורה, אחרי שתי דקות השיחה נופלת, אני לא יודע על מה לדבר. אמר לו חברו, תשמע, ביידיש. הוא אמר לה חבר, תרגום חבר. אמר לה חבר, קודם, תרגום קודם. קודם תדבר על ליב, על אהבה. אחר כך תדבר על משפוחה. פתאום אתם מבינים יידיש, אני רואה. ובסוף תדבר פילוסופיה. טוב, הוא פוגש בחורה, קודם הוא צריך לדבר אהבה. את אוהבת יטריות? כן, למה לא? גמר נושא ראשון. נושא שני, משפוחה. יש לך אח? אין לי אח. גמר שני נושאים. נושא שלישי, פילוסופיה. ואם היה לך אח, הוא היה אוהב יטריות? גמר נושא שלישי. זה בדיחות ביידיש. אבל זה לא בדיחה. כי אהבת הכלה היא לא כמו אהבת יטריות. אדם לא אוהב יטריות. שכחתי ביידיש. לוקשן. אדם אוהב את עצמו. וכשהוא אוכל יטריות, נעים לו. אתה טועה. זה לא אהבה. אתה אוהב דגים, כן. עכשיו אתה לא זורק אותם לים. וכן, אהבת הכלה היא מסוס הדודי. הבנו חצי. אבל החלק הראשון, מי בן שיח שושן חוכים, זה סינית. סינית של יהודי גרמניה. מי בן, מי מבין? שיח, השיח, של שושן חוכים. הקדוש ברוך הוא מבין את השיח של שושן חוכים. יודעים מה זה שושן חוכים? כשושנה בין החוכים. כנסת ישראל נמשלה כשושנה בין החוכים. אבל עכשיו אנחנו לא מדברים על כנסת ישראל. עכשיו מדברים על הכלה. ברוכה הבאה מבן שיח. שושן חוכים. כי בנישואים יש שושנים ויש חוכים. מה אפשר לעשות? בעולם הזה יש גם חוכים, קוצים. לא שהכלה היא מלאה קוצים, אבל החיים מלאים קוצים. אין מה לעשות. ולכן, אתה צריך להתאהב בשושנה על אף הקוצים. וגם היא צריכה להתאהב בך על אף הקוצים. היא, זה יותר קל.
מי ידיר על הכל? זה ריבונו של עולם, אבל זה גם החתן. החתן! מי ידיר על הכל? מי ברוך על הכל? מי גדול על הכל? מי דגול על הכל? החתן שלי הוא הכי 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 מכל דבר. הערכה הגדולה, הערצה. האם זה ככה? הוא יברך את החתן ואת הכלה. מי ידיר על הכל? זה נאמר לריבונו של עולם ולחתן. ברוכה הבאה מבן שיח שושן חוכים. ברוכה הבאה הקלה, אבל צריך להבין שיח שושן חוכים. החתן צריך להבין שבנישואים יש חוכים. אתה מבין? ובכל זאת, אף על פי שבנישואים יש חוכים, אהבת הקלה משוש דודים. המשוש שלך לא צריך להיות מופרע על ידי הקוצים, אלא אתה צריך, המשוש שלך זה אתה אוהב אותה ומביא לה טובה וברכה. הוא יברך את החתן ואת הכלה. אנחנו מברכים את החתן שהוא אדיר על הכל וכל הרשימה, בשביל הכלה הוא אדיר על הכל וברוך על הכל וכולו וכולו וכולו, ומברכים אותו שמשוש שלו יהיה אהבת הכלה ויהיה בן שיח שושן חוכים. ועכשיו החתן החוכים, לא, הוא זהו, החתן הוא גדול על הכל, ידיד כמה דברי תורה.